שלום לכולם, המצגת הבאה תעסוק בנירפוד. נירפוד הוא כלי דיגיטלי ליצירת מצגת אינטראקטיבית, אשר מאפשרת לתלמידים ליטול חלק פעיל בלמידה, מאפשרת להפוך כל שיעור לאינטראקטיבי וחווייתי. השיעור מובל על ידי המורה, התלמידים צופים באמצעות מכשירי קצה שונים או באמצעות המקרן, ולאחר כל כמה חלקי מידע הם מתבקשים לבצע פעולה מסוימת עם המידע שקיבלו. באופן זה הופכים התלמידים למעורבים יותר וטייסי יעיל יותר. אז מה בעצם כל כך מיוחד בנירפוד? נירפוד יעיל הן בשיעורים מקוונים סינכרוניים, בהם המורה שולט במצגת, והן למידה מקוונת אסינכרונית. הוא יכול להיות יעיל גם ללימוד פרונטלי בכיתה. קיים מגוון רחב של אפשרויות אינטראקטיביות, כמו שנסביר בהמשך. עם נירפוד המורה יכול לבצע שינויים בקלות, תוך כדי השיעור, על מנת להתאים בזמן אמת את המצגת להבנת התלמידים. התשובות של התלמיד מדווחות למורה בזמן אמת, ולאחר מכן ניתן להפיק דוחות שונים לניתוח, ככה המורה יוכל לעקוב אחר התקדמות התלמיד כיחיד וגם להפין את מקומו בכיתה. נירפוד יכול לעבוד בכל אמצעי הקצה, מחשב, סמארטפון או טאבלט. הפלטפורמה של נירפוד מחולקת לשני חלקים עיקריים. החלק הראשון הוא יצירת תכנים דיגיטליים לצורך הוראה או לימוד עצמי, והחלק השני הוא יצירת פעילויות. אז מבחינת התכנים, המורה יכול לשתף את התלמידים במגוון תכנים במהלך המצגת. אין מאמרים, סרטונים או אתרי אינטרנט שיכולים להיות לימוד עצמי בשביל התלמידים, והמורה יכול להשתמש גם בהמחשה תלת-ממדית שקיימת בנירפוד, בעיקר בנושאים של גוף האדם ושל העולם. מבחינת הפעילויות, המורה יכול ליצור מגוון פעילויות עבור התלמידים, או בוחן רב ברירה, שאלות אמריקאיות, או שאלה פתוחה. ישנם גם סימולציות מובנות, בעיקר בתחומי המתמטיקה והמדעים, מצגת שיתופית, בהם התלמידים יוכלו לחלוק תשובות או חוויות, משחקים בהם ניתן להתקדם בהתאם לתשובה נכונה, התאמת מילים ותמונות, כמו משחק זיכרון או שילוב כרטיסיות, סקרים ועוד. אז היתרונות בנירפוד, כמו שכבר מנינו, העברת נושא הלמידה באופן חווייתי, יש הרבה תכנים שאפשר לשתף, מכיל מגוון רב של פעילויות, יש סימולציות מוכנות בתחומי המתמטיקה והמדעים, בנוסף ניתן להיעזר בחומרים מוכנים שכבר כתבו מורים אחרים, וניתן לבצע דוח עבור ביצוע התלמיד אשר נשמר במערכת, כך שהמורה יכול לעקוב אחר התפתחות הלמידה אצל התלמיד. חסרונות של הנירפוד, הוא לא נוח לכתיבת ביטויים מתמטיים מורכבים, הוא לא מכיל מספיק אפשרות לכתוב דברים שמצריכים הרבה סימונים מתמטיים, הוא לא תומך לגמרי בשפה העברית, דבר שיכול להיות קושי בעיקר בכיתות נמוכות, שהם לא בקיאים לגמרי בשפה האנגלית. קיים גם קושי לערוך את המצגות באופן אינטראקטיבי, והוא מוגבל עד 40 תלמידים בגרסה חינמית. זאת אומרת שאם הכיתה תהיה גדולה יותר מ-40 תלמידים, אז כדי להשתמש בנירפוד זה יעלה כסף. עכשיו אנחנו נציג מצגת לדוגמה שעשינו באמצעות הנירפוד. אז כאשר המורה רוצה לחלוק את המצגת עם התלמידים, אז הוא יכול לשלוח לכולם את הקוד, והתלמידים יכולים להיכנס באמצעות הקוד. דרך אחרת היא לשלוח לתלמידים לינק, ואז הם נכנסים באמצעות לינק. אז לדוגמה, פה אנחנו עשינו מצגת מתמטית, לדוגמה בנושא של פונקציות. אז החלק הראשון מכיל כל מיני שקפים על פונקציות. מהי פונקציה, מה התכונות שלה, איזה סוגים של פונקציות אנחנו מכירים, וכן הלאה. לאחר מכן, יש פה סימולציה מובנית בנירפוד, שהיא מאפשרת בעצם לחוש מה זה פונקציה. אפשר להכניס פה מספרים שונים, לבצע פעולות שונות, ובעצם ככה אפשר להבין מה זה פונקציה. בעצם אני מסתכל איזה ביטוי אני יכול לקבל, מה יקרה אם אני משנה אותו, מה יקרה אם אני מכניס ערך אחד או ערך אחר. זה בעצם מאפשר לתלמיד להבין את המושג באמצעות הסימולציה.
לאחר מכן יש פה וידאו, שאפשר לצפות בו לדוגמה לצורך למידה עצמית. ולאחר מכן יש פה מצגת שיתופית שהתלמידים יוכלו בעצמם לשתף את דעתם. ולאחר מכן עשינו פה בוחן. דוגמה בוחן בנושא של פונקציות, שיש פה בעצם מבחן אמריקאי, שבתוכם יש תשובה אחת נכונה, או שתי תשובות נכונות, והתלמידים יכולים לבחור ובהתאם לזה לקבל תשובה, והמורה מקבל דיווח. לאחר מכן יש פה פעילות של שאלה פתוחה, כמו פה שאלנו שאלה בנושא של פונקציות, אפשר לשאול כל שאלה פתוחה אחרת, וניתן גם להגביל את זה בזמן, כאן הדוגמה הגבלנו את זה ב2 דקות. ולבסוף יש פה איזה לוח שיתופי שכל אחד יכול לחוות את דעתו או את החוויה שלו. פה לדוגמה, השאלה הייתה, תאר בקצרה את חווייתך מן השיעור, אז אפשר לכתוב, השיעור היה מעולה. ללא ספק. וזהו, תודה רבה לכם על ההקשבה.